שלום יקרה, אני פונה אלייך כאישה לאישה, כאימא לאימא, ואני רוצה לספר לך על משהו מאוד מאוד חשוב שאני עושה למען נשים שמתמודדות עם מערכת יחסים, עם זוגיות שאינה מיטיבה, ואפילו מעבר לזה. אני מדברת כרגע, זה מאוד חשוב לי שכל אישה תדע שהסרטון הזה מדובר בשבילה, אז למי זה בעצם מיועד הסרטון הזה? הסרטון הזה מיועד למישהי שבעצמה נמצאת כרגע בתוך מערכת יחסים רעילה, פוגענית, עם אדם שאין לה ממנו שום שיתוף פעולה, שהיא מגישה שהיא נמצאת במצוקה, בבדידות, בקושי נפשי מאוד גדול. זה יכול להיות בעל שאלים או עם הפרעת אישיות או מאוד מאוד פסיבי, זה יכול להיות כל מיני קשת רחבה, אבל בתוך מערכת יחסים שהיא קשה, זה דבר שני, זה מיועד לנשים שהיו במערכת יחסים כזו, זאת אומרת עכשיו הם כבר לא, אבל הם היו במערכת יחסים הזו בעבר, ועדיין אם למשל אישה גרושה שהייתה בתוך מערכת יחסים כזו ויש ילדים משותפים, אז הסרטון הזה מיועד בשבילה. הסרטון הזה גם מיועד לנשים שהן עוסקות בתחום הטיפול והייעוץ, וגם לנשים שיש להן אחיות, חברות, שמתמודדות במצב כזה שעכשיו אמרתי, מערכת יחסים שהיא לא מיטיבה. כשאני אומרת לא מיטיבה, זה בלשון מאוד עדינה, כי נשים נמצאות הרבה פעמים במצוקה נפשית מאוד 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 גדולה, בתוך מערכות יחסים שנמצאות איתם עם בעלים שיש להם איזושהי הפרעת אישיות או הפרעה נפשית קשה, שבעצם יוצרת זוגיות שהיא לא זוגיות, היא בעצם התמודדות. אז אני הולכת בעצם לעשות כנס שהוא רביעי בסדרה, בסדרת הכנסים, פורצת הדרך בתוך מערכות יחסים שאינם מיטיבות. הכנס הראשון היה אבחון, לבדוק באיזה מערכת יחסים אני נמצאת, הכנס השלישי היה דרכי התמודדות עם מערכת יחסים הזו, והכנס השלישי היה עם רבנים, ודיברנו על כל הנושא של טהרת המשפחה בתוך מערכת יחסים שאינה מיטיבה. הכנס הרביעי, לבקשתכם, לבקשת הרבה נשים, אני אדבר על כל הנושא של חינוך ילדים בתוך מערכת יחסים כזו. אנחנו קוראים לכנס הזה איפה הילד, כי בעצם יש המון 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 מה לדבר על כל הקשר עם הילדים, ואיך הילדים בעצם נפגעים מתוך הקשר הזה, ואיך אנחנו יכולים כמה שיותר למזער את הפגיעה. אז תכף אני ממש אדבר איתכם על מה נדון ומי יהיה בכנס. כמו שאר הכנסים הקודמים, זה יהיה אנשים מומחים שיש להם מעל 20 שנה ניסיון בתחום הזה. אז מה שאנחנו הולכים לדבר זה ממש דברים של דיני נפשות, לכן כל אישה ששומעת את הסרטון הזה, אני ממש מתוך אישה לאישה, שוב מתוך אחוות נשים, מתוך אהבת נשים, תשלחו את הסרטון הזה לחברות, לקבוצות, אתם יודעות שבטוח יש שם אישה שמתמודדת, אין היום אישה שקשה למצוא קהילה שבה אין נשים שמתמודדות, נשים מתמודדות, ואנחנו צריכות לתמוך ולעזור בכל אישה שנמצאת במערכת יחסים כזו, אם זאת לא את, אז זאת חברה שלך, זאת אחות שלך וכן הלאה וכן הלאה, אז תעבירו את זה הלאה. אנחנו הולכים ממש לעסוק בדיני נפשות, בנושא מאוד מאוד כאוב, והכנסים הקודמים עזרו מאוד מאוד לנשים ממש לשפוך אור בתוך החושך. אנחנו הולכים לדון בכנס הזה בסוגיות מוסריות, מעמיקות וסבוכות, שקשורות לכל הנושא של חינוך ילדים בתוך המערכת יחסים הזו, נכון? יש הבדל אם זה בתוך המערכת יחסים, זאת אומרת, האם הילד הוא נמצא בתוך הסביבה הזו של מערכת יחסים הזו, או שכבר במצב של גירושים, שהוא גם עדיין נמצא בתוך המרחב הזה ויש אינטראקציה עם האבא. בכל אופן, צריך לדעת איך להתמודד מבחינה מוסרית, מבחינה רגשית, מבחינה התנהגותית. אנחנו ניתן כלים מעשיים והדרכות מאוד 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 יקרות ממומחים. בעצם המטרה שלי כאן, וגם זה מה שהיה בכנסים הקודמים, שכל כנס כזה הוא יהיה תחליף לעשרות טיפולים שנשים היו הולכות ומשלמות המון כספים, בדרך כלל זה נשים גם שאין להם כסף, אז אנחנו עושים את זה גם מחיר שהוא רק ממש מכסה לנו על ההוצאות לזיכוי הרבים, ובעצם המטרה היא
שיהיה לכם ממש כלים טיפוליים איך לעבוד עם הילדים שלכם. יהיו כלים מעשיים והדרכות בתחום הנפש וגם רבנים, זאת אומרת הרב שמואל אליהו שגם ילמד ובעצם יפסוק איך אנחנו נוהגים בתוך מצבים מאוד מאתגרים. אנחנו נדבר ונבחן את ההתמודדות של האימא, בדרך אני מדברת פה לאימא, יכול להיות שיש גם גברים שחווים את זה, אבל אני מדברת לאישה שנמצאת בתוך מערכת יחסים כזו, אז אנחנו נבחן את ההתמודדות של האימא ברמת החינוך, איך אני מחנכת, למשל כל הנושא של כיבוד הורים, זה משהו מאוד מאוד סבוך במקרה הזה, איך אנחנו בעצם עוזרים להם לא להדחיק רגשות למשל, לא להגיע למצב של שנאה, איך לעזור להם לא להיות אפילו בניתוק רוחני, כי הרבה פעמים הנפש היא כמובן משפיעה על הרוח, ואם יש קושי נפשי אז זה משליך גם על קשר עם הבורא, כשיש קשר גרוע עם האבא זה משפיע גם על קשר עם בורא עולם ועם התורה והמצוות, איך אנחנו מדריכים אותם ברמה ההתנהגותית ורמה הרוחנית. אנחנו ננסה להיכנס לעולם של הילד שחי בתוך מערכת יחסים כזו, בצל מערכת יחסים כזו הכוונה, עם הורה, עם אבא שהוא לא בריא בנפשו, איך אנחנו יכולים, כמו שאמרנו, למזער את הנזקים שנגרמים לילד בבית הזה, כי כמובן שאנחנו מבינים שהנזקים הם לטווח ארוך מאוד, זה לא מדובר רק על השנים האלו שהוא חי בבית, אלא איכשהו בכלל המודל הזוגיות שלו, המודל של האבהות שלו, המודל של בכלל כן, המין הגברי, כאילו איך אמור לראות אבא, איך אמור לראות גבר, אנחנו מבינים שזה יכול להשפיע כמובן גם על בנות שאחר כך הולכות להתחתן, וגם על בנים שהם בעצמם הולכים והופכים להיות בעלים. אני קצת אגיד לכם על מה עוד נדבר, אבל חשוב לי גם לומר את מי אני בעצם הזמנתי לכנס הזה. הרב שמואל אליהו, הרב העיר של צפת שכולם מכירים אותו, ידבר כל נושא של השאלות ההלכתיות הסבוכות שיש לנו, למשל כל נושא של שמירת לשון, לא תשנא את אחיך בלבביך, כבד את אביך ואת אמך, כל הערך של השלום בית מול הגנה על שלום הילד ובריאות הנפש שלו, הגנה נפשית ופיזית על האימא, איכות חיים משופרת, זאת אומרת יש פה הרבה פעמים דפוסים של קורבנות שהאימא הופכת להיות קורבן, הילד גם לפעמים רוצה להגן עליה או מרחם עליה או לשמור עליה, יש הרבה דברים סבוכים, זה יכול גם לפגוע ביכולת העתידית של הילדים האלה להתחתן, אז צריך גם לדעת לזהות מי האדם הבריא, מי האדם הלא בריא, ואיך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו לא שותקים ולא בעצם משתפים פעולה עם אלימות או התנהגות פוגענית, ואז הילד רואה את זה בתור מודל, כן? אז זה דברים מאוד מאוד סבוכים שאנחנו נדבר על זה עם הרב. יש לנו דוקטור מרים הדען שהיא תדבר איתנו, היא בעצם פסיכולוגית משל מכירה ומומחית בכל הנושא של הפרעות אישיות, אז היא ממש תדבר על הנושא הזה של הילדים, כלים ממש ממש מעשיים, איך לעזור להם לפתח יותר את המוח הבוגר, ובאמת לקחת אחריות אפילו בתוך המצבים הכי הכי סבוכים. יש לנו דוקטור מולי גרוסמן שהוא מטפל גם ב... זוגי וגם פרטני, והוא ראש מרכז הטיפולי פנימה, והוא באמת ידבר גם על הנושא הזה של, הוא קורא לזה גרושי הלב או גרושים ממש, זאת אומרת לפעמים באמת המערכת יחסים היא כמו גרושים אבל חיים באותו בית, ואיך אנחנו מתקשרים כשיש ילדים בסיפור וצריך לנהל משפחה שלמה, יש לו הרבה כלים חשובים לתת לכם. יש לנו את דוקטור עדה מיכל ויינשטיין שהיא מומחית בנרקיסיזם, והיא תדבר על דברים מאוד מאוד חשובים גם בקשר לילדים שנמצאים בתוך המערכת יחסים הזו, וגם אני כמובן נתן את הכלים שפיתחתי אותם, ויש המון המון דברים לדבר עליהם ולתת, כדי שכל אחת שסובלת, כל אישה שהיא סובלת בתוך מערכת יחסים כזו, או שאני חברה או שאני מאמנת, זה מאוד מאוד חשוב לכל מי שעוסקת בתחום הטיפול הזוגי לדעת ולהיחשף שיש מקרים כאלו ולדעת איך להתמודד איתם, איך לזהות אותם ואיך להדריך בצורה נכונה את המשפחה, את האימא. אז אנחנו נדבר ממש הדרכה מעשית לצמצום הנזקים, איך אנחנו מטפלים בילד הזה ואיך מתמודדים בכל מיני מצבים קשים,
כמו למשל אם הילד לא רואה את אבא שלו בכלל, או כמעט לא רואה אותו, או שאבא בכלל לוקח אחריות כלכלית, וכל מיני בעיות סבוכות. אז אתם מוזמנות, זה הולך להיות ביום רביעי, ביום רביעי בעצם הקרוב, בעזרת השם אנחנו הולכים לעשות את הכנס הזה, וזה יהיה משהו כמו 3 שעות, של מלא מלא תוכן, מומחים, כלים מעשיים, שווה ערך להמון המון טיפולים, אז אני ממליצה לכל אישה, כל אישה שהיא, כמו שאמרתי, בתוך מערכת יחסים כזו, או שהייתה בתוך מערכת יחסים כזו, חברה, מטפלת או יועצת, להגיע לכנס הזה. כל מי שלא יכולה להגיע בלייב, אנחנו שולחים אליה את ההקלטה, ואתם תקבלו גישה לאתר לצפייה בזה. מי שרוצה להיות איתנו בקשר לגבי הכנסים הקודמים, ולהשלים אותם, לשמוע אותם, זה דברים באמת שווה ערך לעשרות טיפולים, נשים שהם שמעו את זה, זה עזר להם בצורה מדהימה לגלות, בכלל להבין באיזה מערכת יחסים נמצאות, ואיך הם יכולות להתמודד עם זה, ומה הן צריכות לעשות, אפילו גם, כמו שאמרנו, בפן של הצהרת המשפחה. מי שצריכה עזרה מוזמנת לפנות אלינו, אנחנו פה בשבילכם, אנחנו רוצים לעזור. מי שיש לה שאלות שהיא הייתה רוצה שנתייחס אליהן בכנס הזה, מוזמנת גם לכתוב לנו, ובעזרת השם אנחנו נהיה איתכם ביחד באהבה גדולה, לתמוך בכל הנשים שמתמודדות, ושנזכה כולנו לגאולה שלמה, גאולת הנפש, גאולת הרוח, ונזכה כולנו בעזרת השם לעבוד את השם מתוך שמחה וטוב לבב. שלכם באהבה רבה, חווה שמילוביץ'.